בוקר טוב נעמי. בוקר טוב תמנה. אנחנו נמצאות כאן באתר הזיכרון של הצנחנים, החץ השחור, פעתי רצועת עזה. כן, ו... זה לא פעם ראשונה. לא פעם ראשונה, לבטח גם לא פעם אחרונה. אנחנו נמצאות כאן כי אני רוצה לשמוע ממך על החברים שלך. אז אנחנו, אז תספרי לי קצת על... אז אריק בואי נתחיל שרון. מאריק שרון, כן. אריק שרון למד איתי באותה כיתה, בתיכון. וישבתי גם על ידו. ישבנו, אני לא זוכר, אולי שנה אחת ישבנו יחד. וזהו, הוא גר בכפר מלל. ואני בתל אביב. והוא היה... זהו, ישבנו אחד באותו ספסל, והוא תמיד עשה גבול, שאני לא אעבור עם המרפק שלי אליו, לגבול שלו. כן, תראי לי שוב איך הוא סימן גבול? כן, חצה בשולחן, ושאני לא אשים את היד על הקטע שלו. ואני השתדלתי לא לעשות את זה. עכשיו, כשהמוסררה עלתה... כמה זמן למדתם ביחד? אני חושבת מהחמישית. מהחמישית עד השמינית. כן, אני חושבת שזה התחיל בחמישית, כן. ושמתי את היד תמיד, אז הוא תמיד היה דוחף לי שאני לא אעבור את הגבול לכיוון שלו. הוא גר בכפר מלל. הוא גר בכפר מלל, וכל בוקר הוא היה מגיע לבית ספר וחוזר בחזרה. כשהמוסררה עלתה על גדותיה, אז הוא היה ישן אצלי בבית, אצלנו בבית. ועוד חבר'ה ישנו אצלנו בבית, שאי אפשר היה לנסוע, מוסררה על תלדותיה. כי אני רוצה אבל לשמוע יותר על אריק שרון עכשיו. הוא נחשב לתלמיד טוב? לא טוב ולא גרוע ולא שום דבר. הוא התבלט בזמן תקופת הלימודים? הוא לא היה חביב הכיתה ומלך הכיתה וכל הדברים, הוא לא היה, לא. ולא התגלו אצלו בזמן הלימודים בתיכון תכונות המנהיגות שאחר כך אפיינו אותו? המנהיגות, האומץ הלב? שום דבר. לא ראיתם את זה, לא, את לא ראית את זה אצלו. אני לא ראיתי בכל אופן. חשבת אז שהוא יהיה מנהיג? לא, בכלל לא. מה חשבת? לא חשבתי. פשוט לא חשבתי. כן, לא חשבתי. הוא היה בסדר. אז יש עוד איזה שם דברים שאת זוכרת מאריק שרון? לא, אני לא יכול. הוא היה אחד מהכיתה. הוא לא התבלט. נפגשת איתו גם כשהוא היה... אני אלוף פיקוד הדרום כשהוא היה, כן. אני גרה בבאר שבע וגרתי. והוא היה, ואז היינו נפגשים, הוא היה מזמין את אבא ואותי אליהם הביתה, וכן, הוא היה מציג אותי תמיד, שהיינו באים שהנה אני בת הכיתה שלו, וזה היה עם אריק.